הסרטון של היום יעסוק בשימוש בפקודת סאב. מה זה סאב? סאב זה קטע קוד בתוך הקוד שלנו, הוא מופיע בקוד כל הזמן, אבל הוא מופעל רק כאשר הקוד שלנו קורא לו באופן אקטיבי באמצעות פקודת go-sub. בעיקרון, אפשר להגיד שמבחינת הסקריפט, הסאב הזה יכול להופיע בכל מקום בקוד שלנו, אבל כל עוד לא נקרא לסאב במפורש באמצעות פקודת go-sub, המערכת תתעלם מכל קטע הקוד הזה. אם נסתכל בדוגמה שלנו, יש לולאה פשוטה ששולפת את הלקוחות שלי בחברה. למטה בסוף הקוד יש לנו חלק שבו יש סאב, ובסאב הזה אני בסך הכל מציג הודעה מהפרוצדורה, הודעה מספר 1, warm message 1. דגש חשוב שנשים לב, כל סאב חייב להיסגר באמצעות פקודת return, ואני אסביר בדיוק את הנושא הזה מיד, אבל קודם אני רוצה להמחיש הרצה של הפרוצדורה, ושימו לב שכרגע המערכת שלנו לא תקפיץ הודעה בכלל, מכיוון שאין שום פקודה שאומרת go-sub ומפנה על הסאב הזה. בואו ניקח את הקוד שלנו, נכניס אותו בתוך הפרוצדורה שלנו, ונריץ אותה. פרוצדורה הסתיימה, שום הודעה לא קפצה, זה בגלל שלא הפנינו. כעת, מיד אחרי שאני מסדר את פרמטרים פאר 1 ופאר 2, אני אוסיף פקודה go-sub 1000, כלומר, לך לסאב מספר 1000, לך לפה. ופה יש פקודה שנקראת word message 1, ובה יש את פאר 1 ופאר 2, וזה המידע שבעצם יוצג לי שם הלקוח וה-ID שלו. ברגע שה-warm message 1 יסתיים, בעצם יסתיים כל קטעי הקוד בתוך הסאב שלי, בתוך הבלוק הזה, פקודת return תופעל, והמערכת תחזיר אותי מיד לאיפה שהיא נשלחה. כלומר, הפקודה go-sub קרתה בשורה 19, ומיד אחר כך שורה 20 פה אני אהיה. זאת אומרת, הפקודה הבאה מיד אחרי go-sub. פקודת return מחזירה אותי. הפקודה הזאת היא סופר קריטית וחשוב. אם לא יהיה לנו return, יכול להיות שיהיו לנו קריסות בפרוצדורה, חשוב לשים לב לזה. שוב, אני דורס את הקוד בקוד החדש שלי, מריץ, ובעצם הנה, בית ספר אורט ירושלים, זה שם הלקוח, והמפתח שלו הוא מפתח 1. מיד אחר כך, ליר דנמרק, 2, 3, 4, ובעצם המערכת רצה על כל הלקוחות שיש בלולאה, מריצה את הדבר הזה. כעת, אני אשנה את הפקודה go-sub, ואני ארשום where אלעד cast in, בוא נגיד 1, 2, 3. בעצם כאשר יש לנו לקוחות שהקאסט שלהם הוא 1, 2 או 3, אז אני רוצה שהפקודה הזאת תופעל. כל עוד זה לא ה-ID של הלקוח שלי, אני לא רוצה שהמערכת תיכנס לתוך הסאב הזה. שוב אנחנו חוזרים, שוב אנחנו דורסים את הקוד הקיים בפרוצדורה, נריץ את הפרוצדורה שלנו שוב, שימו לב, לקוח 1, לקוח 2, לקוח 3, והלולאה המשיכה לרוץ, פשוט היא לא נכנסה לסאב הזה. כעת, אני אעשה עוד שינוי. אני לא אשתמש בפקודת go-sub באופן הזה, אני בעצם ארשום הכנסה לתוך המשתנה, אני אכניס את הספרה 1000 לתוך משתנה שנקרא go-sub, זה בעצם שיטה אחרת, זה בעצם הדרך שלי לנהל את הדברים קצת מאחורי הקלעים וקצת להמחיש לכם מה קורה בפריוריטי מאחורי הקלעים כשפקודת go-sub מתממשת. זה בעצם מה שקורה, נכנס הספרה של הסאב לתוך משתנה בשם go-sub, ותראו שהמערכת תזהה את זה ותפעיל את הסאב הזה.
אנחנו רואים שהמערכת בעצם הפעילה את הסאב באמצעות זה שמימשתי משתנה בשם GoSub. האופציה הזאת מאפשרת לי להכניס מספרים לבנות קוד עם סאבים שונים, להכניס מספרים של סאבים במסך, ולתת ללקוח שלי להחליט איזה סאב, איזה קטע קוד יהיה פעיל או לא פעיל בתוך הקוד שלי, באופן דינמי לחלוטין על פי החלטות יישומיות, בלי צורך בפיתוח נוסף בעצם. הפיתוח היחיד יהיה להכניס את הסאבים האלה מראש. עכשיו זה דבר יפה אחד שאפשר לעשות עם סאב, והאמת זה קצת לקחת אותו לקצה, ויכול להיות שאני אמחיש לכם את זה בסרטון אחר, אבל בעצם השימוש בסאב מאפשר לנו ליצור איזשהו קוד גנרי, שחוזר על עצמו, שקורה באופן רב פעמי, ובעצם במקום שנכתוב את הקוד הזה שוב ושוב ושוב, אנחנו יכולים בעצם להפנות אל הסאב הזה. זה השימוש בסאבים. מקווה שנהניתם מהסרטון, ניפגש בסרטון הבא.